הוא מגיע לאסוף אתכם. איזה כבוד הוא לי להריח אתכם בטקסי שלי. יודעים מה? למה אני מדבר על זה? יוצאים לדרך עם תוכנית חדשה. תוכנית המכונה, המונית של טילטיל. בכל שבוע, שני נושאים חדשים יעלו למונית. קיים של אבא, מה קורה? שחקנים, שפים, אנשי טלוויזיה, זוגות שהתברדו מהמרוץ המיליון. כמוני. הם לא ירדו. לא נכון. עד שכולם. אתה יכול לעשות סימנים שלי טוב שוב? יהיו מרוצים. תודה. המונית של טילטיל.